שלום וברכה מוריי ורבותיי, ערב שבת שלום, שבת פרשיות ויקהל ופקודי, ושימו לב טוב. ואת 1770 עשה ובים לעמודים, וציפה ראשיהם וחישק אותם. מה זה ואת 1770? מלמדים לנו רבותינו הקדושים שכאשר משה רבנו עשה חשבון על כל כיכרות הכסף שהוא קיבל בתרומה מהעם, להיכן הלכו ומה מימנו בבניית המשכן, גילו לפתע שלמשה נשתכחו 1,000 ומשהו דולר במטבע של אז, והוא שכח מהיכן הם הגיעו. ואז התחיל העם ללחוש אחד לרעהו, ראית? משה גנב קצת יותר מ1,000 דולר לכיסו הפרטי. מוריי ורבותיי, משה רבנו ישב, חשב, חזר וחשבן, ואז נזכר ואת 1770 עשה ובים לעמודים, וציפה ראשיהם וחישק אותם. משה רבנו, אתה שגאלת את עם ישראל, אתה שליווית אותם בתוך מצרים ויצאת איתם חוץ ממצרים, אתה שמלווה אותם במדבר יום ולילה, אתה שאין לך רגע פנוי לרעייתך וילדיך, אתה שחותנך מגיע ומציל אותך ממוות רק מחמת העומס של השאלות של עם ישראל. שומע את העם הבוגדני הזה, כך מדבר עליך, וממשיך לשרת אותו נאמנה? הלא כל האומות למדו מהקטע המדובר את הכוח שיש למנהיג בישראל. כל גדולי ישראל לומדים ואומרים, גם אם חושדים בך ועושים לך צרות, אל תדאג, גם משה רבנו חשדו. אבל מאחד היה משה את הכוחות באמת, להעניק לעם שמתנהג אליו בצורה כזו. והוא לא היו העוולות היחידות שעשה עם ישראל למשה במדבר, ובכל מהלך התקופה. שימו לב טוב מוריי ורבותיי, משה רבנו ראה את המטרה למול עיניו, והמטרה הייתה עבד השם. אני רוצה למנות את רצונו של הקדוש ברוך הוא. ואם מעניין אותי מה הקדוש ברוך הוא חושב עליי, לא מעניין אותי לרגע מה האחרים חושבים עליי. זה נכון לגבי המנהיג הגדול ביותר, וזה נכון לגבי כל אחד ואחד מאיתנו. בעיני מי אתה מנסה למצוא חן? בעיני המשפחה, השכנים, החברים, או בעיני הקדוש ברוך הוא? בעיני מי אתה מנסה להיות מושלם? בעיני החבר'ה, או בעיני מי שאמר והיה העולם? ככל שאתה מבין עד כמה הפוקוס אמור להיות עליך ועל מעשיך, רק משדו של הקדוש ברוך הוא, וכל האחרים לא מעניינים אותך, הרי שאין משהו שיכול לשבור אותך. ברכת שבת שלום וברכה ימינו מכל צוות החיזוק היומי העולמי, האוהב, מעריך, מוקיר ומעריץ, ומה לא, וברוכים תהיו.